כל יהודי שנמצא בעולם הוא צינור שיורד דרכו שפע. ועם ישראל זה עם אחד, נשמה אחד, גוף אחד. לכן שאדם יש לו הקפדה על איזה יהודי בעולם, אז הוא סגר לעצמו את הצינור של היהודי הזה. איך אדם יפתח לעצמו את הצינור? איך? אדם לא יכול לפתוח את הצינור בלי תודה והודעה. צינור זה השפע, השמחה של הבן אדם. אדם אין לו שמחה, אדם יש לו הקפדה, אין לו שמחה, אין לו למעשה חיים. סוגר צינור זה השפע. בראש עולם, תמחה לי שלא האמנתי בך אז בפעם ראשונה, שלא האמנתי שזה לטובתי, לא אמרתי תודה אז. אז הייתי צריך תודה לך של מחלה יסטורים. תודה. לא זכיתי שיהיה לי אמונה, וגם כל השנים עוד צחבתי את זה איתי. כי לא היה לי אמונה בעכשיו שאתה אמונה. עכשיו אני אגיד לך תודה על כל היסטורים שעברתי מאז עד היום. כי הכל מדויק. הכל היה טוב אותי לצחי. בשביל שאתה מחק את העבר, צריך להגיד תודה על כל העבר. אם הוא יאמין שכל מה שהיה רע אצלו, כל היסורים שעברו עליו עד הרגע הזה, הכל טוב עד הוא יצחית, ויגיד תודה על כל העבר, נמחק את כל העבר. בשביל למחוק את העבר, כל הקפדות שיש לך על מישהו, הכל, אתה צריך לעבוד על זה, להאמין שהכל היה לטובה, שזה לא הוא, כי אין עוד בדו. זה לא פלוני ולא אלמוני, זה לא אבא ולא אמא ולא אישה ולא פלוני ולא אלמוני. זה השם, זה לטובתך. שנמחוק את כל האבא. נמחה, לב נקי, צינות פתוחים, קבל שפע מכל העולם, לך תעבוד עבודה של תודה והודאה. להאמין שכל מה שהיה עד היום זה אין עוד בדו, אין לך, אין בני אדם, זה כל השם רצה. כל מה שעברת עד היום, כל סוגי הישראלים, וכל בני האדם זה השם הזה. זה טובתך, לא סתם השם הזה, טובתך. אז זה תעבוד על האמונה הזאת, תנקה. ושאין חשוב זיכרון רע מהעבר. נקי תהיה. נקי. נקי. פתחו לך קוצנות השפע. כולם לחייך. מעשה שהיה, ממש מעשה שהיה. לא אגיד את השם של הבן אדם, אבל מעשה שהיה, זה לא סיפור. לא המצאה, זה מציאות, מעשה שהיה. איזה יהודי, קיצור, צעיר לימים, בורא עולם, עיר לו את הפנים, הצליח בעסקים, אז זמן קצר, גרף הון של 3 מיליון דולר. הון עצמי. לא אספר את כל הפרטים, למרות שאני יודע את הפרטים, אני אספר רק את העובדות. אבל היהודי הזה, לצערנו עליו, לפני שהיה ממש בן אדם, נגיד בלשון המעטה, לא נעים, לא יכול, לא אומר תודה. לשם פשיטה, הוא היה רחוק מכל עניין של האמונה. אז לא שכה להגיד למה, לא היה לו שום קשר עם השם, היה רחוק. אבל גם בן אדם לחברו היה ממש לשון המעטה, אומרים לא נעים להיות לידו בקיצור. מהעולם לא יודע להגיד תודה, וכזה מין נופח בקיצור. טוב. יום אחד בא אליו איזה איש עסקים נדלן, וזה אמר, שמע, יש לי עסקה בשלך, אבל הזמן. אתה מסודר, אתה או בניך או בני בניך. בוא תקנה כל המקומה 17 של עזריאלי, תקנה את כולה. קודם כל עכשיו בבנייה, ואחר כך היא תעלה פי כמה, ורק הזכירות של קומה אחת שמה, אתה כבר יכול. טוב, אני אגיד לך תשובה, בינתיים הגיע אליו עוד אחד, איש עסקים. מושמע, יש לי עסקת חייך. ברומניה הפשירו קרקעות, ברומניה יש קרקעות, ממש בסכום של, אתה קונה כמות של קרקעות, ואתה, מה זה, זה לא איך פי שתיים, מה שאמר לך,
אמר לו, יש לי הצעה, אמר לו, זה כלום. זה, חביבי, זה לא יכפיל את עצמו פי שתיים, פי שלוש, אמר לו הזמן, הכסף שיכפיל את עצמו בכמויות שאין לך בכלל את המסחרות. קיצור, השוחד יעבר, היינו החכמים. התפתה, קנה את הקרקעות ברומניה. אבל אחרי שהוא קנה, התברר שיכול לשים שם אולי כמה קרוונים, זה מה שאני רוצה. נכנס בזה כלום, זה סתם קרקעות, לא לבנייה. מה יעשה שם? שיהיה לה שם שיגדל איזים. מה יודע מה יעשה? יגדל חסה, אני יודע. מה יעשה שם? מה יעשה? מה עכשיו יהיה החקלאי ברומניה? מה יעשה? ולא רק זה, הוא השקיע את הכסף ולקח עוד חובות. כי העשר אמר לו, תקנה עוד קצת, וכזה. קיצור, הבן אדם ממיליונר נהיה, אין לו ממה לאכול, וחובות, ונושים, ויסורים, ועיקולים, ועיקלו את הבית. בקיצור, הבן אדם, פת להם, כפשוטו פת להם. טוב, מגיע לו, צמצה. 17,000 שקל, אם הוא לא משלם אותם, למס הכנסה, צמצה. זה כבר ככה היה כבר מיוסר כולו. אבל זה כבר ניסה, אף אחד לא מוכן להלוות לו, זה בסוף מישהו, זה חבר אמר, שמה, בעזרלי, בקומה 17, יש שם מלווים בריבית. לך, תקרא לך ותשלם. קודם כל, עוד כעס לבית סוהר, מגיע לעזרלי, קומה 17, קומה 16, קנות, שתהיה שלו, עומד שם, רואה, כולה מוזכרת, הכל מלא פול, בכלל, הוא כמעט לא יכל לדבר. איך, זה כל זה יכל להיות שלי, כל זה, תראה מה עשיתי. טוב, קיצור, דופק במשרד הזה, השחור הזה, במשרד השחור, כנס, מחתימים אותו וכולי, חתימות, כל מיני. טוב, נתנו לו במזומן, באדומים, 17,000 שקל, שם אותם בכיס, יצא, טיל ככה, עולה ככה לאט לאט, אומר, יראה קצת, מה הוא הפסיד קצת, עולה בקומה 18, עולה, מטיין, מסתובב, לראות מה יש, עד שהגיע קומה 40 פלוס ככה, שם כבר לא בנוי, לא כלום, כיסו הגיע לגג, הדלת, פתח, יוצא לגג, צ'יק, נסגרת עליו הדלת. איפה עכשיו יכול לדפוק? דופק, צועק, והוא בלי פלאפון, בלי כלום, אין שום דבר. צועק, דופק, רואה, אין, זהו, וגמרנו. הוא רואה, מחדר מדרגות, הוא רואה אנשים למטה. צועק, אבל מי ישמע אותו? הרבה מקומות, מי ישמע אותו? אנשים עוברים שם למטה. עלה לו רעיון, לזרוק 200 שקל. בדרך אדם, אדם ירים את הראש, יראה מאיפה זה הגיע. ואז הוא יצעק, יעשה, זה יצילו אותו. זורק 200 שקל, הוא רואה את ה-200, לוקח אותה מבסוט, לא מרים את הראש. מבסוט. אתה אומר, טוב, אולי עוד מקרה אחד, זרוק עוד אחד. זרוק עוד אחד. זורק עוד אחד. אין, כל מבסוט. זורק... בסוף החליט לזרוק את כל החבילה. מה אני אצלק את כל החבילה? אין, זה כבר לא יכול להיות שלא. הוא אמר, מה יעשה? מה ימות? אז מה יעשה? זרוק את כל החבילה, כולם מתנפנים על הכסף, אחד לא ירים את הראש שלו. אחד, בן אדם אחד. מבסוטים עושים ומבסוטים עליו. ראה שקלטה עליו הרעה והמצב. אז אתה יודע, בן אדם, שיהיה בן אדם הכי רחוק, הכי כופר. יש מצבים שכבר כל בן אדם מתגלה לו, הנקודה הפנימית שלו, האמונה. עמד ככה מול השמיים, ואמר, בורא עולם, תציל אותי. לא מוצא שום אין. אני מצב, תציל אותי. רחם עליי, תציל אותי. מעומק הלב, תאמין, בן אדם שנמצא במצב שהוא רואה את עצמו, מה יהיה שם? מי אכפת לו? מי עוד לשם? זה סתם קומה לא גמורה, לא כלום שם. קיצור, צעק מעומק הלב. הוא ראה עליו נתן לו רעיון. יש שם חצץ. זרוק חצץ. זרוק חצץ,
הוא מקבל, מרים, צריך לקלל, מי זרק? אבל טוב, הוא צועק, זרק כמה, בקיצור זרק איזה חבילה, אנשים מקבלים מכות, התחילו לדבר, להתלונן, למשטרה, לביטחון, יש מישהו מלמעלה משוגע, זורק חצץ, קיצור, עלו היה ביטחון, זה כבר עלו, עלו, פתחו, תופסים אותו, בוא תנסו אותך, בוא תקשיבו טוב, בוא תקשיבו טוב, תקשיבו, היה שם יהודי מלב שמע אותו, ובוא תראה את תקומה 17, תראה אם אני לא לקחתי לפני כמה שעות, 17,000 שקל, וכך וכך סיפור, זרקתי את כל ה-17, אף אחד לא ירים את הראש, בסוף זרקתי את ההצץ, אנשים, הנה, אתה רואה, באתם להציל אותי, טוב, אם היא לא, וגם מילה של זה, שחרר אותו, שחרר אותו, חזר הביתה, גם בלי כסף, בלי 17,000 שקל, ישב לו ככה לבד, בבית, ואז עלה לו במחשבתו, מה קרה איתי פה? זרקתי כסף, אף אחד לא ירים את העיניים, זרקתי חצץ, כולם ירימו את העיניים, בורא עולם פה מוסר לי איזה מסר, וצעקתי לו שיציל אותי, והנה באמת נתן לי את הרעיון, והציל אותי, כשהוא זרק לי כסף, אף פעם לא הרמתי את העיניים שלי אליו, זרק לי הרבה כסף, הייתי ממש מיליונר, לא אמרתי פעם תודה, לא הרמתי עיניים פעם לחשבוך הוא, כשבורא עולם זרק לי את החצץ, שהוא סגר אותי, זה החצץ שהוא זרק לי, סגר אותי בתוך הקומה הזאת, אז רק הרמתי את העיניים שלי, והנה גם אני ראיתי את זה, הבורא עולם למד אותי, הנה תראה אנשים, מקבלים שפע, לא מרים את העיניים, מגיד תודה, חצץ, מכות, אז רק מחליטים להרים את העיניים למעלה, גם אני ככה קרה לי, ואז הוא קיבל עצמו ממש שירוי לתשובה, ותחיל להודות לשם, ותוברז בבכי, ובקש משהו מסליחה כל השנים, שככה הוא היה כפוי טובה, והודה לשם, ותחיל להודות לשם, על הנס שעשה לו, ועל הלימוד שהוא לועד אותו, מקרב אותו, קיבל ממש אור של תשובה. תרתה, טלפון, כן, הפשירו את הקרקעות ברומניה, ברגע אני באמת מיליארדר, לא מיליונר, רק כמה תודה. אז כמובן שהסיפור הוא סיפור, זה מעשה שהיה, שהיה. אבל עם מוסר השכל גדול מאוד, איך הבן אדם לא יודע להרים את העיניים שלו, בכל דבר, בכל הישועות שבו לעולם עושה עם כל אחד, כל הישועות השתבש שמו, שהשם דבר כל הזמן משפיע עלינו, שפע, כל רגע נותן לנו חיים, מטיב איתנו כל רגע ורגע בו לעולם, השתבש שמו. ממש מטיב איתנו, השתבח שמו. תראו, השבוע היה אסון נורא בעם ישראל. אסון נורא מאוד. אתמול היה לי יום קשה מאוד. עבדתי עם עצמי עבודה קשה. מאוד עבודה קשה עבדתי עם עצמי. בשתיים וחצי לפנות בוקר, הלכנו להלוויות של החמישה הקדושים האלה. שני אברכים, שלושה ילדים. שלושה, חמישה קדושים. הלוויה הייתה שלוש וחצי, רק היה בערך משהו כזה. ממש לפנות בוקר. קמתי בבוקר יום רביעי, מועקה, ממש מועקה, אין שליטה, מועקה. השוש, אין שליטה. ועבדתי עם עצמי. לחזק את עצמי, לשמח את עצמי. צער מאוד גדול. וראיתי שכל העולם זיקה אותי לשמוע הרבה שיעורים של תודה. איזה רב קוראים לו שלום ארוש. שמעתי שיעורים של תודה, הרבה שיעורים, כמה חודשים. הייתי תראה שהדבר היחידי שהדהד לי בלב כל הזמן, שכל מה שהשם עושה לטובה עושה, ואין רב העולם, ולא מבין כלום, ולא יודע כלום, רק מאמין שהכל טובה. כל השיעורים הדהדו לי בלב במבואה שלי. כל השיעורים, כל הדיבורים, ובאמת, זה מה שיחיה אותי. וזה מה שחזק אותי, אמרתי לעצמי, מה יעשה בן אדם יהודי, בלי כל הדיבורים האלה? איך הוא יחיה? איך הוא יתפקד? איך הוא ימשיך את החיים? ובאמת אני שומע סיפורים, אפילו עכשיו בדרך, שומע אנשים ממש מתפרקים לגמרי. זה חזק אותי מאוד.
כמה צריכים לחזק את העניין הזה עוד יותר ועוד יותר של התודה והודעה, של האמונה שאין רע בעולם, כי זה האמת למיטה. אנחנו בן אדם, בוודאי כואב מה, מה זה, זה, זה לא... גם כשאדם יודע שכל טובה, כואב, אז כואב, בוחינו, וזהו. אבל באיזה שלב אתה, יש לך מה לחזור. יש לך את האמונה. יש לך איפה לחזור. יש לך איפה, איך להמשיך, את הכוח להמשיך. מאוד מאוד. ככה התבוננתי בכל אופן. איך זה ייתכן? ביום ההילולה של אבי שמעון בר יוחאי, בחזרה אחרי לילה שלם שהיו ערים, ורקדו כל הלילה, ופעללו, ומה זה, בכל... כזה עוד נפלא, איך זה יכול להיות? ועוד, ביום שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, שאז פסקו, רק מה אומר פסקו, תלמיד רבי עקיבא מלמות, דווקא מתי שפסקו מלמות, באותו יום, קורה כזה אסון, מה המסר? המסר הוא מאוד חסידי ברסלב. השלום, לא שמזלזלים באיזה יהודי, כל היהודים חשובים. כל דבר צריך להבין מה, מה, מה המסר שבזה. למה זה ככה? אז השם נתן לי להבין, זה, כמובן זה גזרה על קשר כלל ישראל, והם היו הקורבנות. מי שמבין אחרת, אוי בבוי לו. גזרה על כלל ישראל. הם היו קורבנות. ומה הנקודה שצריכים להתחזק? בנקודה של אבי שמעון בר יוחאי. איך אמר אבי שמעון בר יוחאי? ענן וחביבותה תליה מילתא. אנחנו, העניין שלנו זה אהבה. ככה אבי שמעון בר יוחאי אמר. לכן אבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו, הם היו התיקון של תלמיד רבי עקיבא. אנחנו, העניין שלנו זה כאהבה. רבי נחמן מברסלב אמר, העולם מתפלא מהאהבה שתהיה ביניכם. זאת אומרת, רבי נחמן מברסלב אמר ש... שצריכים שאצלנו יהיה עבודה של אהבה, תהיה כזו עבודה של אהבה עצומה וגדולה, שיראו את זה, שיתפלאו, איזה אהבה יש פה. ככה רבי נחמן מברסלב אמר. אז כמובן זה מסר לכלל ישראל, שכולם צריכים לעסוק ולעבוד, להוסיף אהבה בעם ישראל. להוסיף אהבה. אתה אוהב את עם ישראל, מה אתה עושה של עם ישראל? אתה מתפלל על עם ישראל כל יום, אתה מפיץ להם, מה אתה עושה בשביל עם ישראל? אדם צריך שכל יום יהיה לו משהו שהוא עושה בשביל עם ישראל, משהו. מה אתה עושה בשביל עם ישראל? מה? שתמיד בכיס יהיו כמה דיסקים, שכל יום יראה להציל עוד כמה יהודים. תעשה משהו, תתפלל על עם ישראל כל יום. תעשה. השם יאיר בליבי בשבת, דעת נפלאה. שהרבה אנשים, ראיתי אותם, ראיתי באמת בצורה ברורה, לא עושה ש... שהם סובלים סבל נורא, מחלות, בעיות של פרנסה קשות, קשות. בעיות בקיצור, כל מיני סוגי בעיות שיש בעולם הזה. ומה הסיבה? כיוון שאדם, כל מיני אדם יש לו צינורות שפע. צינורות של שפע, שדרכם הוא מקבל את השפע הגשמי ורוחני שלו. אבל הבן אדם סוגר את הצינורות האלה. סוגר את הסינורות השפע, סוגר אותם. ממילא זה כבר לא, לא מגיע אליו שפע, וזה, רואים את התוצאות. או שהוא חולה, או משהו בבית משפחה, או... הוא סגר. מה עם הצינורות השפע? הראשונים זה האבא והאימא. ראיתי, זה לא סיפורים, או אולי השערות. דברים בדוקים. שאנשים סובלים, בגלל שיש להם ניתוק, סגרו את הצינור, יש להם איזו הקפדה על האבא, הקפדה על האמא. מה אתה אומר? בצדק? בטח בצדק. אם לא בצדק, אז אתה חולה נפש. אתה חולה נפש. אם לא בצדק, אז מה אתה מקביד? סתם מה מקביד? אז אתה חולה נפש. מה, מקביד סתם? בטח בצדק, האבא לא היה בסדר, האמא לא הייתה בסדר, תעללו בך, לא נתנו לך אהבה, מה שעשו לך. אבל אתה יכול להיות... צודק כמה שאתה רוצה, אם אתה מקפיד, סגור לך, סגרת את הצינורות השפע האלה. סגרת אותם. מהו הצינורות השפע הבאים, הקרובים ביותר לאדם? מה? הרב, הרבנים,
כל צדיק שישנו בעולם, שהיה בעולם ושישנו בעולם, הרי ירד דרכו שפע, יורד דרכו שפע רוחני. כל צדיק וצדיק יורד דרכו שפע רוחני. יורד דרכו שפע רוחני וגשמי. ואם אתה חולק עליו, כל שכן אתה שונא אותו, דבר עליו, סגרת על עצמך את הצינור, את השפע. סגרת. אדם צריך להודות כל יום לשם, להודות בורא עולם על כל צדיק וצדיק, שבורא עולם הוליד לעולם. אז מהיום יש לכם להודות עד 120 שנה. קח את הספר שמות הצדיקים, קח כל שם, תתחיל להודות שעה כל יום. יש לך להודות. עבודה של הודעה של מאות שנים. להודות על כל צדיק שהיה בעולם. וצריכים להודות על הצדיקים שבדור שלנו, להתפלא עליהם, שבורא עולם ירחם עליהם, ייתן להם כוח ובריאות, ויחזק אותם, ייתן להם חוכמה בינה ודעת, איך לקרב את עם ישראל, איך להרעיר בעם ישראל, להתפלל. אדם צריך מחובר עם כל הצדיקים. נכון, אתה לא יכול להיות מקורב לכל הצדיקים, כי תתבלבל. רבנו כותב ספר המידות, אם אדם יש לו שני רבנים, הוא כבר לא יכול להאמין בשם, שהשם השם אחד ושמו אחד. מקלקל לו את אמונת היהוד. רק שני רבנים, שלוש, פשיטה שהוא מתבלבל לגמרי. אתה צריך שלו רב אחד. רק כמו שהמשנה אומרת, עשה לך רב, לא אמרה עשה לך רבנים. המשנה יודעת שיש הרבה רבנים בכל דור ודור, המשנה לא יודעת, יודעת. למה המשנה אמרה עשה לך רב? כי זהו, אדם חייב שלו אך ורק רב אחד. יותר מרב אחד זה יתבלבל. בלבל לו, האמונה שלו, ביהוד השם, לא, הוא לא יכול להגיע בשלמות לאמונה ביהוד השם. יש לו יותר מרב אחד. לא יכול. אז נכון, אתה צריך שיהיה רב אחד וללכת איתו. אבל לא פורשו שאתה תחלוק על מישהו. בגלל שאתה מקורב לרב פלוני, אתה צריך לזלזל באחרים. או לדבר על אחרים. חס ושלום. אתה מקורב לרב פלוני, כי ככה השם הניג אותך, ואתה רואה שככה אתה מתקרב לשם. בסדר, אין בעיה. ואתה צריך לדעת, לאהוב את כל הרבנים, לכבד את כל הרבנים, את כל הספרים הקדושים. ולא לזלזל בשום אחד. ואז נראה, אם יהיה זמן, אז קצת נעיר בזה, נרחיב בזה עוד, בהמשך. אז צינורות השפע, כשאדם לא יסגור אותם, תכף נראה איך פותחים אותם. משכבר סגר, תכף נראה. מה צינור השפע הקרוב ביותר לבן אדם? זה אשתו של הבן אדם. אשתו, בעלה. אז אם אדם סוגר לעצמו, יש לו הקפדות, הוא לא ממש. בדיוק היה לי איזה סיפור של זוג שבאו אליי שלום בית. וממש ישבתי והקשבתי להם. והבעל איתי התחות. שאשתו אשמה בכל הבעיות של שלום בית שלהם, והיא אשמה בזה, ובעין יש לילדים, והסביר את עצמו, ומשכנע, ממש משכנע. ואשתו גם הסבירה שבעלה הוא אשם בכל, וככה, והיא הסבירה ממש, מה זה יפה מאוד הסבירה את עצמה, והיא משכנעת. כמובן לא יכולתי לעזור להם, וזהו, שמעתי אותם. בכל אופן כאב לי מאוד. שבית כזה בסבל נורא, הם, בילדים שלהם, בהתבודדות, התחנתי לפני בורא עולם. מה עשה להם? מה הבעיה שלהם? למה הם לא זוכים לשלום בית? למה הם לא זוכים להיות, ממש, הכל סגור להם, הכל סגור להם, זה אנשים שמרוויחים, און תואפות. אנשים שגרים בצפון הארץ, אחרי עכו. פה אף אחד לא מכיר אותם. אחרי עכו גרים, ואני משמיים גלגלו שהייתי בצפון, פגשתי אותם. אנשים שמרוויחים סכום עתק מאוד. סכומים שאנחנו לא מבינים בכלל. ואין להם כלום. גרים בסחירות, כלום אין להם. אין להם ברכה, אין. רק האשמות וצער. שאלתי את עצמי, ביקשתי מבורא העולם שיעיר בליבי. מה קורה? למה ככה הם חיים ככה בסבל? יכולו להיות מלאכים, כזה שפע שהשם נותן להם. יכולו להיות ממש. מה חסר להם? חסר להם את הדיסקים, תפסיק להתבכיין.
יש עניין שיתהפך הכל לתודה. אז את הדיסקים האחרונים, את שבע הדיסקים האחרונים, זה אני רוצה לומר לכם כבר בהזדמנות זאת, שאדם שומע הדיסק, יש לה תודה שישמע את כל הדיסקים. כי כל דיסק ודיסק אנחנו מאירים איזה נקודות מסוימות. מי ששומע רק דיסק אחד, ודאי שזה טוב, אבל הוא לא יכול להיות לו תמונה שלמה, לכן חשוב מאוד לשמוע את כל הדיסקים של התודה. כולם. לחזור עליהם, שנן אותם, הרבה מאוד. למה זה מה שחס עליהם? כי מה למדנו במשך החודשים האחרונים? כל שבוע בו שאנחנו לומדים על הדעת, להגיד תודה על הכל. מה זה, מה למדנו? שאדם צריך להגיד תודה על כל דבר, נכון? פושו, אדם צריך להיות שמח בחלקו. אם הוא היה שמח בחלקו, שזו אשתו, אם החסרונות שלפי דעתו, אמר חסרונות, בסדר. הוא היה צריך לשבת עם עצמו להגיד, נכון. זה אשתי, ויש בה את החסרונות האלה שאמרתי, אבל זה חלקי, וזה הכי טוב בשבילי. זה מה שהשם עושה, לטובתי עושה. היה לו אמונה של מה זה, מה זה אמונה? זה שני דברים. תזכרו תמיד, אמונה זה שני דברים. אחד, זה אין עוד מלבדו. שתיים, הכל לטובה. זה אמונה. אמונה, מה? אחד, אין עוד מלבדו. אז אין אישה, זה השם. שתיים, הכל לטובה. אין רע בעולם. אין רע בעולם. כל מה שהשם עושה, לטובה עושה. אז אם היה לו אמונה כזאת, היה מודל השם, תודה לך השם, על האישה הזאת שנתת לי, שהיא ספשייל בשבילי, בראת אותה ספשייל, תכנת אותה ספשייל של התיקון שלי. מה זה תוכנית? כשבוכו מתכנת, אבא לכם, מתכנת חשבים, מספר אחד בעולם כשבוכו. מה זה מתכנת? בדיוק, מסודר, מדויק, אין פה שום טעות. אפילו זווית קטנה לא בטעות. אז היה רק מודל השם, ואומר תודה לך השם, ושמח בחלקו, ולא היה לו שום תלונה לו, יש רק, רק תודה והודעה. וגם היא, צריכה להיות שמחה בחלקה, כי היא צריכה להיות בעלת אמונה, שבורא עולם ברא את הבעל הזה, בדיוק מתוכנת בשבילה, לתיקון שלה. ולשמח בחלקה, ולהודות לשם. השבוע הייתי בבאר שבע, נקשה אל האישה. אישה הזאת כבר, כל שנים אני פוגש אותה כשאני בא לשיעורים בבאר שבע. ותמיד סיפרה לי וגם על בעלה, איך שהוא מבזה אותה, ומצער אותה, מייסר אותה, ממש, בעל שעושה לה ממש את השבוע הבא אליי מאושרת, נהמה. הוא אמרת, למדתי בגן האמונה, שהכל זה מהשם, וזה לא הבעל, זה השם ברך, והכל לטובה. והתחלתי להודות לשם ברך על הבעל הזה, ואני מודה לו ושמחה. עוד לא שמעת דיסקים, רק את המגן האמונה, את שמעת דיסקים, מתעוף באוויר. ומודה לשם, ומבקש מהשם, תראה לי, מה אני צריך לעשות תשובה, על איזה איסורים אתה שלח לי את הבעל הזה, עם האיסורים האלה. ומודה ועושה, והתחילה לעשות תשובה, והתחילה לעשות שיעור בגן האמונה, ויש לה כבר תלמידות. בקיצור, פורחת באוויר. בעלה אומרת, תשמעי, משהו השתנה אצלך. לא אומרת מילה, לא מתלוננת, לא זה, אומרת, לא, אני מאושרת שאין לי שלום בית. מאושרת שאין לי שלום בית, כן. זה מקרב אותי מאוד לשם ברך, אני מודה לשם שאין לי שלום בית. לא יודעת אם טוב שיש שלום בית, אולי יותר טוב ככה. כל הזמן מתקרבת, כל יום עושה תשובה. כל יום אני עושה תשובה על האיסורים האלה, ואני כל יום אשם פותח לי עוד דברים, עוד דברים. אני מבין אותה, כי אני עברתי את הדברים האלה, למה שכשהיה לי חובות. הייתי כל יום מורקד לשם, תודה לך שאני בעל חוב, כי כל יום הייתי רואה איך בזכות החובות האלה התקרבתי לשם עוד. הייתי עושה תשובה כל יום, כל יום מה אני צריך לעשות תשובה, מה אני צריך לעשות תשובה היום. וכל יום השם היום נותן לי לעשות עוד תשובה, ועוד תשובה, ועוד תשובה. הייתי רואה, מה איזה כיף זה החובות, איזה מתנה זה החובות, תודה לך שיש חובות. זכותם אני חוזר בתשובה, אז אותו דבר, אם תודה שיש לי, שיהיה לי שלום בית, זכות זה אני חוזר בתשובה מאושרת, מבסוטית. לא יודעת מה מצידי שלי שלום בית, מה אמנתי, מה ששמות. מבסוטית, זה עושה, מתקרבת לשם, יש לי את התכלית שלי, וזהו, השיגת את התכלית. זה רואים שאדם חי באמונה, חי באמונה, הולך עם האמונה שהכל לטובה, אז יהיה לו שלום בית. כי הוא ישמח בחלקו, היא תשמח בחלקה. שלום בית. ואם אדם
סוגה צינורת השפע? שיש לו הקפדה על אשתו? בטח בצדק, אם לא בצדק אז הוא חולה נפש. מקפיץ סתם, הבול לגמרי. דרוב, מה זה? אתה מקפיץ סתם, אז מה? פשיטה שאתה צודק, ועם כל זאת הרי אתה בעל אמונה, לא? אז הוא סוגה לו צינורת השפע הכי גדולים. כל הברכה. איך, זה ראיתי, הזוג הזה, יש להם כזה שפע גדול. כסף. ואין להם בית. אין להם מה לאכול אליהם. ממש כפשוטו. איך, לא מבין, גם אני לא מבין. באמת, על זה צריך להגיד, לא מבין כלום. איך אף כל הכסף. אבל מה, זה כתוב בגמרא. אין הברכה מצויה, אלא בשלום כבוד אשתו. סגר את מקור הברכה. את מקור הברכה הוא סגר. כשאדם לא מכבד אשתו, הוא סגר את מקור הברכה. גם אין סגור השפע. הצינור שדרכו מקבל את הברכה, סגור. אין ברכה. תדע לך, ברכת השם היא תעשיר. ככה כתוב בפסוק. וראיתי אנשים שמעט כסף יש להם, ואף פעם אין להם חובות, ולא חסר להם אף פעם כלום. יש להם ברכת השם. ולא חסר. תשאל אותי איך, גם אני לא מבין. לא מבין. מה זה ברכה? לא מבין, אבל יש לו קצת כסף. לא יודע, לא מבין. ציוט יש לו הכל. לא חסר לו פעם כלום, אין לו חובות. זה מציאות. אתה יכול לדבקה עם המציאות, לדבקה עם המציאות. למה זאת אומרת לכם, אנשים כאלה סכומים של כסף, תדבקה עם המציאות, אין כלום, אין להם מה לאכול. צריכים להלוות כסף. זה מציאות. יש חוקים, חוקים שאי אפשר לזוז מהם, שכתובים בגמרא הקדושה. הגמרא הקדושה אומרת, שהברכה של האדם זה מאשתו. אתה סוגר. צינורת הברכה אתה סוגר. אתה צודק. באמת שאתה צודק. סוגר את צינורת הברכה. אז זה צינורת השפע. צינורת השפע, השמחה של הבן אדם. אדם אין לו שמחה. כשאדם יש לו הקפדה, אין לו שמחה. אין לו שמחה, אין לו למעשה חיים, אין לו למעשה חיים. סוגר צינורת השפע. מה הם עוד הצינורת השפע? כל עם ישראל. כי כל יהודי שנמצא בעולם, הוא צינור שיורד דרכו שפע. ועם ישראל זה עם אחד, זה נשמה אחד, גוף אחד. לכן שאדם יש לו הקפדה על איזה יהודי בעולם, אז הוא סגר לעצמו את הצינור של היהודי הזה. סגר לעצמו. איך אדם יפתח לעצמו את הצינורות? איך? אדם לא יכול לפתוח את הצינורות בלי תודה והודעה. שאדם ילך ויודה לשם. על כל יש לך איזה הקפדה, על אבא שלך, על אמא שלך. לך תעשה עבודה. כמה אתה כפוי איתו, אבא הכי גרוע, אמא הכי גרועה, כמה תודה צריך להגיד לך, ברוך הוא, ולאבא הזה ולאמא הזאת. כמה תודה. אבא הכי גרוע ואמא הכי גרועה. כמה תודה. ומכל שכן, הרי אתה בעל אמונה. ואם האמא שנבח ברא אותך אצל הורים מסוימים שהתעללו בך, כי זה היה לך איזה תיקון לפי הגלגולים שלך. אם היה לך אז אמונה, כשהיה לך איסורים, מהאבא או מהאמא, היית אומר תודה על האיסורים, נכון? מה אנחנו לומדים? הכל דבר, תודה, תגיד, נכון? ככה לומדים, נכון? היית צריך להגיד, אז תודה. טוב, אז לא היה לך אמונה. אז לא אמרת תודה, לכן תייסרת. כי אם היית אומר תודה, היית אז ממציק את הדינים. טוב, לא רק שלא אמרת תודה, נשאל לך עדיין, או לא זכית עדיין לאמונה, אז כל השנים, כל הזמן היה לך צער, והקפדות, וכל פעם שנאה, וצער, כל זה למה? כי כל השנים האלה עוד לא קיבלת אמונה, שהכל לטובה, והכל, שאין עוד בדו, שהכל זה השם, ככה השם רוצה, ככה השם רוצה שאתה תגדל, ככה, ולטובתך נצחית. והיום שסוף סוף שמעת את הדיסקים, קראת את הספרים, גן האמונה וגן החוכמה בפרט, שני הספרים האלה בפרט. אתה כבר יודע שהכל לטובה, אז היום אתה יעשה תשובה על כל אבא, תגיד בראש עולם, תמחה לי שלא האמנתי בך אז בפעם ראשונה, שלא האמנתי שזה לטובתי, לא אמרתי תודה אז. אז הייתי צריך תודה לך אשר בך על האיסורים שיש לי עם אבא, האיסורים שיש לי עם אמא. תודה. לא זכיתי שיהיה לי אמונה, וגם כל השנים עוד סחבתי את זה איתי. כי לא היה לי אמונה, ועכשיו יש לי אמונה. עכשיו אני אגיד לך תודה על כל האיסורים שעברתי מאז עד היום, כי הכל גם, הכל מדויק.
הכל היה לטובתי הנצחית. בשביל שאתה מחק את העבר, צריך להגיד תודה. על כל העבר, אם יישאר לו בלב שמשהו לא היה טוב, יישאר לו בזיכרון, זיכרון לא טוב. ואם הוא יאמין שכל מה שהיה אצלו, כל ה-20 שעברו עליו עד הרגע הזה, הכל טובתו הנצחית, ויגיד תודה על כל העבר, הוא ימחק את כל העבר. בשביל למחוק את העבר, כל ההקפדות שיש לך על מישהו, הכל, אתה צריך לעבוד על זה, להאמין שהכל היה לטובה. שזה לא הוא, כי אין עוד לבדו, זה לא פלוני ולא אלמוני, זה לא אבא ולא אמא ולא אישה ולא פלוני ולא אלמוני, זה השם, זה לטובתך. שנמחוק את כל העבר, בלך לב נקי, צינות פתוחים, תקבל שפע מכל העולם, לך תעבוד עבודה של תודה והודעה. להאמין שכל מה שהיה עד היום זה אין עוד לבדו, אין לך, אין בני אדם, זה כל השם רצה. כל מה שעברת עד היום, כל סוגי היסורים, מכל בני האדם זה השם רצה. ולטובתך, לא סתם השם רצה, לטובתך. ועל זה תעבוד, על האמונה הזאת, ותנקה. ויש לך שום זיכרון רע מהעבר. נקי תהיה. נקי. נקי. יפתחו לך כל צינות השפע. גם העתיד, יש הרבה אנשים סובלים מהעתיד. מה יהיה? אולי יהיה ככה. כשאנשים מפחדים, אולי אליהם מחלות, אולי הוא יחלה, אולי יקרה לו ככה, אולי בקיצור, עתיד שחור יש להם. מסכנים. אז מה צריך לעשות? גם להגיד תודה. יהיה לך מחשבה, יהיה ככה, תגיד, תודה. אם השם רוצה שיהיה ככה, זה טוב, אז תודה מראש. בוא עליו כך, תודה מראש. אם תרצה שיהיה ככה, תודה מראש. כך, תודה מראש. באמת מזה חידשתי, חזר להגמרה הקדושה אומרת, מי קדימני ואשלם לו? מי יכול להגיד שמה, להגיד בו שמה, אני הקדמתי אותך. מה? עשיתי מזוזות. מה? אני נתת לך בית, ואז עשית מזוזות. מי קדימני ואשלם לו? השם מקדים. אז אמרתי, אדם יכול להקדים תודה, ואז השם חייב לשלם לו. תודה על העתיד, תודה שאתה תיתן לי מחר הרבה כסף, תודה, תהי להודות לשם, הכל מה שחסר לך, הכל מה שחסר לך תהי להודות, תודה שתיתן לי בנים, תודה, אני מודה לך על הבנים שאתה הולך לתת לי עונת, אז תודה, שעה, שעתיים, מה שם, טוב, הרבה תודה, חייב לתת לו, מה אמרתי, מי הקדימה אני, הוא כבר הקדים אותי, הבן אדם, ככה חידשתי, אבל למה, אבל בכל אופן, מה יוצא, של נקות את העבר, איך הוא מנקים אותו, אל תת נקות העתיד, עדי תודה. לכן, כולם לשמוע איך אני שר, לא לשיר איתי. זה שיעור זמרה. בשיעור הזה יש בדיחות, זמרה, הכל יש בשיעור הזה. חל מה לבי, מה אתה רוצה? עבר הזמן. עבר הזמן. שאתה בא שמוע. תמונות, קריסקין, כל הטוב. תירס, תירס, איפה תירס? קיצור, שיעור, עבר הזמן. מי שלא בא לשיעור הזה, זה... אבל... מפסיד ערב, ערב כזה, מה זה עושה? בדיחות, שירים, אז לכן, הידשתי, אני אשר לבד, בסדר? לא להתחיל, לא להתחיל איתי, טוב? אני אגיד אולי לפני שאני אשיר, מה שאני הולך לשיר. שרים ככה. מה שהיה היה, על כל העבר נאמר תודה רבה. ומה שיהיה, על כל העתיד נאמר תודה רבה. זה החלק הראשון, בסדר? בוא ננסה את זה. מה שהיה היה, על כל מה שעבר נאמר תודה רבה. ומה שיהיה יהיה, על כל מה שעתיד להיות נאמר תודה רבה. היה היה, אבא תחדש אותי לגמרי. תדליק לי את הנשמה אבא תחזק אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה מה שהיה היה על כל מה שעבר נאמר תודה רבה ומה שיהיה יהיה על כל מה שעתיד להיות נאמר תודה רבה היה היה אבא תחדש אותי לגמרי
תדליק לי את הנשמה, אהבה תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה, מה שהיה היה, אז מה שעבר נאמר תודה רבה, ומה שיהיה יהיה, הכל מה שעתיד להיות נאמר תודה רבה, היה אבא תחזק אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה, אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אני גם אוהב לשיר, אבל יש לנו עוד שיעור ארוך, מה נעשה? בעזרת השם, יש לי הרבה חידושים. בוא נראה. אחד אמר לי בראשית, וגם בוא נעשה, ישמע רבי שלום ארוש, ילמד תודה, בית, רגע, מה אומר לי משהו על בית? איזה ניסים. חכה רגע, יש לי הרבה חידושים. הרבה חידושים. יש סיפורים, יש לי פה הרבה סיפורים גם של תודה. אבל אנחנו לא נספיק, אבל לפחות, יש פה לאה לשתבות לעקור את הבחיינות. דיברנו על לאה שאותו ש... טוב, זה גם טוב. בוא נראה מה פה. למדנו שבוע שעבר, למדנו שבשבת פשוט בנקדישך של הנוסח של... נוסח ספרד, אז אני אגיד לכם בעל פה את הנוסח. נקדישך של נוסח ספרד אומרים ככה, ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כמחכים אנחנו לך. אומרים לקדוש ברוך הוא שמחכים לך שתמלוך עלינו. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם בעת תשכון. מתי תמלוך? מחכים שכבר תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם בעת תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ונצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך כדבר אמור בשיר עוזך על ידי דוד משיח צדקך. אז אומרים ממלוך השם לעולם לוקח ציון דור ודור, הלויה. אז כשאמרתי את מתים לוח עלינו כי מחכים אנחנו לך, אז השם ירבי לי באמת באמת מחכים למלכות השם באמת. אמנם למדנו את זה, אבל הדברים האלה צריכים עוד הרבה חיזוק, הרבה הרבה חיזוק. הדברים האלה שאני המון המון חיזוק צריך. העניין הזה שאדם יבטל צונו פני צון השם. וגם צריך הסבר, כי ראיתי שאנשים מתבלבלים. כשחושבים אני מדבר על תודה, אז כבר לא צריך לבקש מהשם כלום. ככה חושבים. שלא, אם מבקשים, אם אומרים תודה, כבר לא מבקשים, לא עושים תשובה. אז עוד פעם נסביר. זה לא נכון. בסדר גן האמונה למדנו שלושה דרגות של האמונה. דרגה ראשונה, ככה השם רוצה. ככה השם רוצה. דרגה שנייה, הכל לטובה. דרגה שלישית, מה השם רוצה ממני? מה הטובה שיש בזה? מה השם רוצה שאני אעשה תשובה? אז לכן זה לא נכון לחשוב שהם אומרים תודה, אז כבר לא עושים תשובה. לא נכון. לא נכון לחשוב שאומרים תודה, אז לא... לא צריכים לבקש דברים, בטח צריך לבקש. להתפלל, צריך לבקש. וכמובן, הפתיחה של הכל זה התודה, להאמין שהכל לטובה. אז תמיד מאמין שהכל לטובה, והכל מהשם, אז תבקשה, תבקש מה שצריך לבקש, לעשות תשובה על מה שצריך לעשות תשובה. אז פה למדנו, רבנו מביא, איך אדם יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא. אנו אומרים, ממקומך מלכנו תופיע, תמלוך עלינו. אתה באמת רוצה שהשם יהיה מלך? רוצה. אז בוא עוד פעם נחזור על זה. כי הדברים האלה צריכים חזרה בשינון מאוד גדולים. אנחנו אומרים בקדיש, בעלמא דיברה חירותה, וימליך מלכותה. אז רבנו מגלה לנו, איך אפשר להמליך את הקדוש ברוך הוא. מלכות ובחינת כבוד. כמו שכתוב, כבוד מלכותיך יאמרו. ובחינת רצון, כרצון של אדם, זהו כבוד האור. אם כן יוצא שמלכות, כבוד ורצון, זה בחינה אחת. טוב, תקשיבו טוב. למדנו, אבל לא סתם אני מחדש, אומר את זה עוד פעם, כי הלב שלי
מרגיש שאנשים לא קולטים את המסר בנקודה הזאת. לא קולטים. עכשיו תקשיבו אותו מה המסר. מי שרוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, יקשיב אותו מה שרבנו כותב. מי שרוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, שהשם יהיה מלך, מה הוא צריך לעשות? וכשהאדם מסתפק, הוא מתרצה, ברצון השם ברך, רק כמו שהוא יתברך רוצה, איך שהוא רוצה. אזי ממליך מלכותה, כי קרא מלכות מהרצון. זה מה שאנחנו אומרים באלמדיק בדיבה קראותה, וימליך מלכותה. אם עם ישראל יהיו קראותה, כרצונו, ממילא ימליך מלכותו. ימליך מלכותה ויצמח פורקה וקרה ושאה, זה התוצאה. הקדיש זה רק התגדל, התקדש מהרבה, וזהו, בארבע דיבה קראותה, וזה בחייכון, ביומיכון, שהתגדל, זה הקדיש. כי ימליך מלכותה, יצמח פורקה וקרה ושאה, זה תוצאה. ברגע שעם ישראל כולם יצורו מה שהשם רוצה, ממילא יתגלה מלכות השם, ממילא יבוא משיח. זה כל התוצאה. כי עיקר המלכות הוא מרצון, כמו שהזמנו. אבל, בוא נראה מי לא ממליך את הקשבחו. מי? כשרוצה האדם איזה רצון אחר חוץ מרצון השם ברך, עד זה לעשה מלכות אחרים של... אחרים שולטים על העולם. לא בורא עולם מולך בעולם, אלא אחרים מולכים בעולם. וכפיר הרצון אחר, כן נעשה עזר למלכות לאיזה כוחות אחרים שימליכו בעולם. אז לכן, כל המלכות השם תלויה בזה שעם ישראל ירצו רק מה שהשם רוצה. אז מה, לכן רבנו אומר, לשון אחד משמעית רבנו אומר, כי צריך האדם לבטל את רצונו לגמרי נגד רצון השם ברך, שלא יהיה לו שום רצון אחר. רק כמו שרוצה השם ברך. הן שיהיה לו ממון ובנים, הן רב חב שלום. רבנו אומר את הדברים הכי שאדם ממון, בבים, בנים. אדם צריך לראות מה שהשם רוצה. והן כל שכן, כל שאר רצונות. שלא יצא שום רצון רק אחר, רק כמו שרוצה השם ברך. אדם צריך, לא, אין לך שידוך, תודה שאין לי שידוך עד היום. אני מודה לך בכל הלב. ממש, אין לך כסף, תודה שאין לי כסף. בכל הלב אני מודה לך. מודה, באמת מודה, לא סתם אומר בפה מודה, ממש מאמין שזה הכי טוב בשבילי. אם השם רוצה ככה, אני גם רוצה. וזה כך שאתה ממליך את השם בך. אבל אם השם בך רוצה שלא יהיה לך כסף, ואתה רוצה שיהיה לך כסף, אז אתה ממליך מישהו אחר. נתן כוח למלכות אחרים. אתה רוצה, מה שאתה רוצה שם. אתה רוצה שיהיה לי, אני רוצה. אתה לא רוצה, בכל העניינים, אם רבנו אמר ממון ובנים, כל שקשר רצונות. אבל לא להתבלבל. להגיד תודה על מה שיש עד עכשיו, כן. אבל אני יכול לבקש עליו. אני עד מה שהיה עד השנייה הזאת, תודה. זה הכי טוב בשבילי. אבל תרחם עליי, תתן לי כסף. יכול לבקש. לא שעשו לך לבקש. לבקש, אתה יכול לבקש. לשמוע מה שיש איתך עד עכשיו, עד הרגע הזה, אין לך שידוך, זה מצוין. תודה. ועכשיו בבקש ממך, תרחם עליי, מתי שתרצה, מתי שתרצה. תביא לי זיווג. מה שתרצה, מתי שתרצה, איך שתרצה. לא פורשו שאסור לך לבקש. אתה צריך לשמוע מה שיש לך עד הרגע הזה, ולבקש, לעתיד, אתה יכול לבקש. אז מה, למה? כי אתה סבא עד מה שהיה, כי עד הרגע הזה, מה שהיה זה הכי טוב שלך. וכשאתה מבקש, אתה בונה כלים שתוכל לקבל שפע. תמיד הסברנו ולמדנו שהמילים של התפילה הם כלים לקבל את השפע. אז לכן עד הרגע הזה היה הכי טוב שלך מה שהיה לך. ואתה שמח מלכך. ועכשיו אתה מבקש ועושה תפילות בשביל שעדי התפילות, וגם עדי התודה אתה בונה כלים. כשאדם אומר תודה על המצב שלו, זה כבר בונה כלים. אתה גם מבקש, מותר לך לבקש. ואדם צריך לבקש, לבנות כלים לעתיד, בוא שם, עד עכשיו תודה, אבל אני מבקש לך תחם עליי, מצווה, לא רק שמותר, מצווה לבקש, על העתיד. לכן, יש לנו עכשיו עוד שיר. עוד שיר יש לנו. לא לשיר, תזהרו, אל תתחילו איתי, בסדר? אחד בא לבית עם תעודה. אבא קורא, חשבון בלתי מספיק.
חיבור בלתי מספיק, תורה בלתי מספיק, קיצור, זמרה טוב מאוד, נותן לו סתירה. הוא אומר, אבא, דווקא הגעת על טוב מאוד, אתה נותן לי סתירה. הוא אומר לו, הרי כל הבלתי מספיק הזה, עוד יש לך כוח לשיר. עוד יש לך כוח לשיר. איזה טוב. תן היוך. אז זה כבום. איזה מטומטם נסע במונית, מגיע, אומר לו הנהג 50 שקל, מוציא 25 נותן לו. אומר לך מה 50, מה אתה לא נסעת איתי? אני 25. אתה 25. צודק מה, הנהג לא נסע איתו זה. באמת לא הגיוני מה זה. אז מה עכשיו תדעו איך לשלם למונית, בסדר? תגיד לו ככה שמעתם משלום ארוש. חצי, אני החצי, אני... יש לי פה בפלאפון איזה אס-אמס עם השיר, רגע. יש כל מיני הצעות לשירים. זה טוב שיש פלאפון, אתה יש אס-אמס. בוא נפתח את האס-אמסים. 9 הודעות, מג'יין. דווקא לא הרבה, לא? אז מה אומר? אבא, תזכה אותי. חדש אותי לגמרי. זכיתי לומר תודה. אבא, תחדש אותי לגמרי, זכני לומר רק תודה. מה שהשם רוצה, אני גם רוצה. ומה שהשם לא רוצה, אני גם לא רוצה. איי, איי, איי. אבא, תחדש אותי לגמרי, תזכני לומר רק תודה. אבא, תחדש אותי לגמרי, זה כן יהיה לומר רק תודה רבה. מה שהשם רוצה אני גם רוצה, ומה שהשם לא רוצה אני גם לא רוצה. איי איי איי. אבא, תחזק אותי לגמרי, זה כן יהיה להאמין שהכל לטובה. אבא, תחדש אותי לגמרי, זה כן יהיה לבטל את רצוני מפני רצונך. טוב, זה טוב, לאט לאט, אל תדעי. ממש העניין הזה של תודה והודעה, צריכים לדעת ממש, זה למעשה התפילות שלי כל הזמן. תעזרו לי להתפלל גם יחד איתי, שבראש עולם תחם לה, שכבר נזכה שיתקיים הפסוק מראה זעת השם, שכל בני העולם ידעו אותך הקדוש ברוך הוא, ידעו שאתה רק טוב, שאין רע בעולם, ידעו שיש לך רק שם אחד, הטוב המטיב. אין לך שני שמות. השם אחד הוא שמו אחד. רק שם אחד. רק טוב מטיב. כולם יגידו תודה, רק תודה. שימלא, שימלא אז דעת השם. בראש העולם. מתקיים הפסוק, נשלוח ספרים ביד הרצים, שהספרים בגן האמונה, ובגן החוכמה, ובגן העושר, בגן הגעגועים, בגן השלום, בזדה, שישה ספרים האלה, שיתקיים בהם הפסוק, נשלוח ספרים ביד הרצים, אל כל מדינות המלך, מלכו של העולם, אל כל מדינה ומדינה, ועם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, וליהודים ככתבה וכלשונם, בכל הדיסקים האלה, שיופצו בכל הארץ, בכל העולם, בכל השפות, שהגיעו הספרים, למלכים, לנשיאים, לראשי ממשלות, לשרים, לרוזנים, לראשי ערים, לראשי ישיבות, לראשי כוללים, למנהלי בתי ספר, למנהלי ממש תיכונים, למנהלי אוניברסיטאות, לבעלי עסקים, לבעלי יכולת, לבעלי תפקידים, וכולם התעוררו להפיץ את הספרים האלה. כולם ככה להתפלט, הנן בו לעולם, או שמוריד אור לעולם, או של אמונה, או של דעת. הדיסקים האלה שהגיעו בכל השפות, כל השונות, כולם ידעו את השם, כשתמלא זה את השם. כל העולם ידעו את השם, ידעו שאין, שהשם הוא טוב. השם הוא רק טוב. הוא לא כמעט טוב השם השלום, השם הוא רק טוב. וכל מה שהשם עשה עד היום, הכל הכי טוב עשה. ומה שהשם עושה הכי טוב, ומה שיעשה הכי טוב. הכי טוב, הכל רק טוב. ורק להגיד תודה, ללמדו כולם להגיד תודה, ולהודות לשם. וזה מה שצריכים להתענף לבר העולם. אז זה ממש, אולי נשאיר את השיר במקומך מלכנו. במקומך מלכנו.
תופיע ותמלוך עלינו כמחכים אנחנו לך איי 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 מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו איי איי בקרוב בימינו בעולם ועד תשכון איי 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 תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ועדור ולנצח נצחים איי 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 ועינינו תראינה מלכותך איי איי כדבר האמור בשירהו זכה איי איי תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ועדור ולנצח נצחים איי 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 ועינינו תראינה מלכותך איי איי כדבר האמור בשירהו זכה איי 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 על ידי דוד משיח צדקך מה יש לי סיכוי להיות זמרה? מה הפסדתי שחזרתי בתשובה? כשהייתי צעיר בחרו אותי להיות מלהקת פתח תקווה.